שוב בוקר טוב לכם, פותחים את השעה השלישית של העולם הבוקר. לפני שנמשיך... אתמול הבאנו כאן את הסיפור של זוג שנמלט מקאץ, שבו היו חבר במשך שנים. אז רק נגיד שהסיפור הזה הגיע ממקור ראשון. תודה רבה, רחלי מלק בודה. תכף פרופסור איתן פרידמן יביא לנו את חדשות הבריאות, אבל עכשיו אנחנו מדברים שוב על יגאל בשן. זכרו לברכה, כבר. שלח אתמול לעולמו בגיל 68. הנה השחקנית והזמרת שולה חן, שהופיעה לצידו של יגאל בשן במחזמר I Like Mike. וישראל גוטס דינר. מצמד רעים, חבר? חבר קרוב. מתי הכרתם? איך היה? היה מצוין. אני הייתי בת 20 בערך. יגאל היה בן 17, הוא בא אלינו כבר אחרי צמד עם שלומית אהרון ובית ספר למוזיקה. ואלק מייק היה על משפחה ישראלית, ומגיע בן דוד מאמריקה, לא חשוב, ואני, היו לי שלושה בחורים, תארו לכם, מוטי גלעדי, רפי טיילור ויגאל בשן, והיינו הנוער שמחלק את הדואר אחרי ששת הימים או באמצע, וזה הייתה תקופה נהדרת של 300 הצגות. זה היה להיט היסטרי, ולפני שנה זה אפילו עלה בבית צבי, ויגאל הגיע חמוד, בן 17, הוא הלך אחר כך לצבא, עם הומור רב, מוזיקלי מאוד, חמוד מאוד, הוא היה מקסים. כל השלושה היו מקסימים, אבל הוא היה מתוק, ילד. והייתה תקופה מאוד יפה. אחר כך הוא כתב לי איזה שיר שלא כל כך הצליח, אבל... והיינו באופהי ביחד. אז אני הייתי אמא של ספי, והם היו שלושתם. היה אירוע מאוד מצחיק על הסט. ובאמת, ונפגשנו במשך השנים. הילדים היו באותו גיל, והיה... יש זיכרונות מאוד יפים ממנו. איזה איש הוא היה? הוא היה איש נחמד, מצחיק, מוזיקלי מאוד, פרפורמר טוב. בתקופה ההיא? גם שחקן. I Like Mike, וקצת אחר כך היה אליל הבנות, זה פשוט אי אפשר לתאר את ההרצה. מה זה אליל הבנות? הוא היה יוצא מאלהמברה, זה היה באלהמברה אצל גיאורג גודיק. אי אפשר לתאר מה שהיה בחוץ. הוא היה מאוד יפה. הוא היה מאוד יפה. באמת. כן, כן, כן. הוא נשאר גם יפה. כן. ואני זוכרת, זה היה, אלהמברה הייתה בתוך בית, ולמעלה גרו אנשים, והבנות שלהם כל יום חיכו שרק הוא יצא. הוא היה מאוד חמוד. ישראל, אתם הייתם חברים ב-69, פסטיבל צמד חסידי, בשבילנו, לצמד ראי, זו ההופעה האזרחית הראשונה. יגאל, שעדיין בצבא, כבר שואל קרבות ותיק. כן. עולה לבמה. והוא אומר לי, עושה שלום, חבל לך על הזמן. זה הולך להיות שלאגר עולמי. זה שיר שכתבה נורית הירש, והפך באמת ללהיט גדול. התחברנו, מני פאר היה אז המנחה המתולוגי של כל הפסטיבלים. חבר טוב של מני, זה יגאל שילמן. קלפים, פוקר, הוא קרא לי הרב שלי. תשעה באב, אתה לא משחק, נכון? אל תאכל ותשחק. ואני זוכר שחילק לי קלפים, כנראה הלכתי לשירותים, נתן לי קלף זה, אז פתחתי את הפה. ערב תשעה באב, הוא שם לי איזשהו אננס בפה. עשיתי פו! ירקתי, אני נשכתי לצול. ושיחקנו. היה לו הומור, הוא היה מדהים, מדהים. את מדברת על מעריצות, בדירה שלהם בתל אביב, לא היה אז, לא אינטרנט, לא שמי אינטרנט, לא כלום. שורה של ילדות בגן, בית ספר יסודי תיכון, ונשים מבוגרות, עם פרחים, עם אלבומים, ויגאל היה פותח את הדלת, חותם, לוקח, יש להם בבית עשרות אלבומים, עשרות אלבומים שמעריצות היו נותנות. אבל... למרות שמעולם לא שמענו סיפורים על הסתמכויות עם כל המעריצות. בתקופה היא... לא. ממש לא. היו, לא דווקא הוא. כן, היום שם. אבל לא דיברו, לא אמרו. לא היו, לא היו. ולא היו. לא היו. אני אומר לך, לא היו. לא היו. אתה יודע, כשבאו ואמרו, כל הכבוד התקשורת ששמרה עליו, מישהו אמר היום, שמעתי, שמרו על מי ששמר על עצמו גם, שהיה נקי.
נקי, ואהבו לזה. יגאל לא רק כתב שירים יפים, הוא נורא הקפיד גם על מילות הקישור. מעבר לתוכנית שהיה לו שנים בשן בשישי, בזאפ האחרון... בין שישי לבשן. ביום, שבוע שעבר, ביום חמישי בזאפה, אז הוא כותב קטע קישור לאנחנו נשארים בארץ. הוא מספר, היה לו חבר נעורים, בני לוי, בקרם התימני, בחור תימני, מאוד אהב לצייר. לימים נסע לניו יורק והפך לצייר באמת ענק. גדול. תמונות שלו נמכרות $30,000-$40,000. בני שלח לאימא שלו בקרם כרטיסים לניו יורק. היא מתקשרת ליגאל, היא אומרת, יגאל, בני שלח לי כרטיסים. מה עושים? נקחו אותך לשדה. כמה זמן זה נסיעה? בערך 12 שעות. וואי, מה עושים? את אוכלי, את אשתי, את תראי סרטים, הכל באותו מקום. כן. אז הם מראים את כולם למעלה עם המזוודות. כן, הכל. ומה קורה? אני נוחתת, בני בא לוקח אותך, הכל בסדר. מה אתה יכול להגיד לי עוד? את תראי בניינים גדולים, מכוניות גדולות. יש עוד משהו. כשבניו יורק חושך, בתל אביב אור. שבתל אביב חושך, בניו יורק אור. היא אומרת לו, את זה אני חייבת לבדוק. אנחנו נשארים בארץ. הלו, זה קטע גאוני. היה לו סיפור. והמון קטעים כאלה. היה לו סיפור על סבתא שלו, שהלכה לקולנוע באבן יהודה. הוא גר על יד ראשון, איך זה נקרא? נחלת. נחלת יהודה, הוא היה שכן של ספי. הוא סיפר שסבתא שלו הלכה יום אחד לראות סרט, וכשנגמר הסרט היא אמרה, היה סרט ככה, אבל לא נוח. אמר, למה לא נוח? היא לא פתחה את הכיסא, היא ישבה על הכיסא ככה. אז היו לו סיפורים באמת נורא נורא מצחיקים, הוא היה מקסים. אני מוכרח להגיד למיקה, אשתו, כן. פשוט היינו בקרוב. אנחנו היינו נפגשים פעם בחודש. היית גם בהופעה האחרונה בזאפה, נכון? כן. לא רצה לצאת לאף אחד, די, מספיק, אתה יודע, קוקטיילים, שמוקטיילים, כבר הוא היה רחוק מזה. לאיגל שילון, לשנקי, אליי ולמרגלית ולמיקה, לפני חודש זה היה אצל קרני. ואיגל שילון, שהיה מתעד את כולנו כל הזמן, משחור לבן עד מה שאתה רוצה, הביא קטע שיגאל היה לו חוזה עם אבי אופרים ענק, אנשים לא יודעים איזה כוכב הוא היה בגרמניה, ולראות אותו ואת הילדים שלנו, ואת זה, זה פשוט היה מדהים. כואב הלב, יום עצוב. כואב הלב. שלא ידעו עוד צער.